היום אנחנו נלמד שבת דף עין וב, אנחנו מתחילים מסוף הדף אתמול, אני חייבת לתקן משהו, המשפט האחרון אני לא הסברתי בצורה נכונה, וגם במשנה גם יש משהו שלא דייקתי בהסבר, אז אני מתחילה קצת מחדש, מהמשנה בסוף עין עמוד ב', אוקיי? ועוד כלל אחר אמור, כל הכשר להצניע ומצניעים כמו והוציאו בשבת חייב חטאת עליו. Okay, יש לנו בעצם שני חלקים של המשנה. חלק הראשון, אם זה דבר שקשר לעצניו, ואחרים, אם זה משהו שאנשים שומרים, האדם הבינוני שומר, אז מי שמוציא בשבת חייב חטאת. זה כולל גם עשירים. כן? אם זה משהו שעשיר בדרך כלל לא היה שומר כזה כמות, אבל אנשים אחרים, האדם הבינוני כן, אז גם העשיר חייב. וכל שאינו קשר לעצניע, והם מצניעים כמו והוציאו בשבת, אינו חייב אלא מצניע. אם יש לנו מישהו יותר עני אולי, והוא דווקא שומר חפץ שרוב אנשים לא שומרים, אבל אם הוא שמר את זה, עכשיו החלק שאני לא הסברתי, אם הוא הוציא בשבת, אינו חייב אלא מצניע. עכשיו, לפי רוב המפרשים, מדובר כאן, אם עשיתי את זה פעם אחת ושמרתי על החפץ, מעכשיו והלאה זה חשוב בעיניי, אבל לא חשוב בעיני אף אחד אחר. אוקיי? Okay, זה תנא קמא. בא רבי שמעון, ובאמת התבלבלתי, כי האמת היא, זה לא ברור מהמשפט כאן, למרות שאני לא הכנתי מספיק טוב, ולכן גם התבלבלתי בהבנה, אבל המשפט הזה די לא ברור, ובואו נראה, עכשיו אנחנו קופצים לסוף. שלוש שורות מלמטה, אמר רבי יוסי בר חנינא, היי דלא כרבי שמעון, דאי כרבי שמעון האמר, לא אמרו כל השיעורים הללו, אלא למצניעיהם. אוקיי? Okay? משפט לא ברור. השיעורים האלו נאמרו רק לאלו שהצניעו. Okay, לא ברור. בואו נראה שני פירושים שונים. כפי שאמרתי, יש את הרשע ויש את הסט. הרשע דיבר על רוב בני אדם, הולכים לפי האדם הבינוני, והעשיר כלול בתוך זה למרות שהוא לא היה שומר חפץ כזה. אז לפי רשי, רב שמעון חולק על העניין הזה בלבד. ובעצם הכוונה שלו זה שהעשיר לא חייב כפי הרוב. הולכים לפי המצניע, אם אתה בינוני, אז בינוני, אם אתה עשיר, אז כמו עשיר, ואתה לא חייב על זה, או את לא חייבת. זה אפשרות אחת. הריטב"א והרמב"ן אומרים שהוא גם חולק על המשפט האחרון במשנה. המשפט האחרון אמרה שאדם שהצניע פעם אחת, הוא בעצם חייב לכל שאר החיים שלו על החפץ הזה. ולפי זה, הם לא אמרו כל השיעורים אלא למצניעיהם, זאת אומרת, רק אם מצניעים עכשיו, כאילו זה שעשיתי את זה פעם אחת, זה לא מחייב אותי לכל שאר החיים, אוקיי? פעם אחת לא מחייב להבא, אוקיי? אז זה שני האופציות, אוקיי? ממשיכים הלאה ואז נעשה סיכום קצת. בכל שאין כשר להצניע, אמר רבי, אוקיי, זה הספר של המשנה, אמר רבי אלעזר, הדלוק רבי שמעון בן אלעזר, כאן אנחנו נראה שיטה שלישית. דתניא, כלל אמר רבי שמעון בן אלעזר, כל שאינו כשר להצניע והם מצניעים כמוהו, והוכשר לזה והצניעו, ובא אחר והוציאו, נתחייב זה במחשבה של זה. זה בדיוק לעומת מה שדיברנו אתמול, אמרנו לפי המשנה שאינו חייב אלא המצניעו, זאת אומרת, כן? עכשיו שני דברים, אם אני שמרתי על החפץ בכמות כזאת, כאילו אנחנו מדברים רק שיהיה ברור, גם על סוג של חפץ שאנחנו רגילים לשמור עליו, וגם כמות, אוקיי? זה שני דברים. צריך גם שיהיה סוג של דבר ששומרים, וגם סוג של דבר, כמות של דבר ששומרים. אם אני מצניע משהו שבדרך כלל אנשים לא עושים, או בכמות שהבני אדם רגילים לו, הרי בשבילי זה תמיד אני אהיה חייב בהוצאה, על הדבר הזה, לעד עולמי עולמים לפי תנא קמא, לפי רבי שמעון, אם לפי הפירוש של הרמב"ן והריטב"א, אני לא חייבת להבא, רק בפעם הזאת, אם הצניתי למשהו מסוים, אז הוצאתי את זה לסיבה הזאת, אז כן, אבל לא בהמשך. ובא רבי שמעון בן אלעזר, אבל כל זה רק בשבילי, מישהו אחר מוציא את הדבר שהצניתי אפילו, כן? הם לא חייבים, כי בשבילם זה לא חשוב. כל סובייקטיבי. בא רבי שמעון בן אלעזר ואומר ככה, אם מישהו אחר בא והוציא את מה שאני הצניתי, הרי נתחייב זה במחשבה של זה. המחשבה שלי תקפה בשביל הבן אדם הזה.
בגלל שזה היה בשמירה כזאת, ובן אדם הזה הוציא, והוא הוציא לרשות הרבים, הרי הוא חייב. אוקיי. משנה, אז בעצם בואו נסכם, אז יש לנו שני דברים, יש, האם הולכים כפי מה שרוב בני אדם עושים, לפי תנא קמא כן, ואפילו עשיר כן, ולפי רבי שמעון לא, ואז יש לנו, אם רוב בני אדם אינם שומרים, אבל אני ספציפית שומרת, אז יש לנו שלוש אופציות, תנא קמא רק בשבילי, אבל בשבילי להמשך, לרבי שמעון רק בשבילי אבל עכשיו ולא בהמשך, ולרבי שמעון אפילו לאחרים. אוקיי? אז זה סיכום של הסוגיה. ומתנצלת שאתמול לא הסברתי את זה בצורה הנכונה. אוקיי. משנה חדשה. המוציא תבן. עכשיו אנחנו מתחילים לדבר על מאכלי בהמה. המוציא תבן כמלוא פי פרה, עצה כמלוא פי גמל. עכשיו אנחנו מדברים על שיעורים במאכלי בהמה. אם זה תבן שאוכל הפרה, אז כמות שפרה אוכלת, אוקיי? הם לא מסבירים בדיוק הכמות, כנראה שהיה ידוע, אוקיי? פרה זה ככה, עצה כמלוא פי גמל, זה מה שהגמלים אוכלים, נדבר בהמשך מה זה בדיוק. אמיר, שזה קש של השיבולים אחרי שעשו פעולה של דישה, אז לוקחים את כל הקש שנשאר ונותנים את זה כמלוא פי תלה, לתלה. הסבים כמלוא פי גדי, עלי שום ועלי בצלים, אז כאן יש פיצול, אוקיי? העלים של השום ועלים של בצלים, כן, זה כמו בצל ירוק כזה. לחים כגרוגרת, כגרוגרת, למענו זה השיעור של בני אדם אוכלים. כשהם לחים, הרי בני אדם אוכלים אותם. יבשים כמלוא פי גדי, אוקיי? אם הם יבשים, אז רק לגדיים ולא לאנשים. ואין מצטרפים זה עם זה מפני שלא שבו בשיעוריהם. אי אפשר להגיד, אוקיי, שוב, תמיד רק שתזכרו, זה לא טוב להגיע לשיעור הזה, ברגע שמגיעים לשיעור הזה, הרי אנחנו חייבים. אז המצטרפים הזה זה לא בדיוק הדבר שאנחנו רוצים. לפעמים רוצים שמשהו יצטרף לשיעור למשהו ספציפי, כאן אנחנו לא רוצים שזה יצטרף, כי אז אני חייבת חטאת אם אני מוציאה. אז אם אני מוציאה קצת תבן וקצת עצה ביחד, אבל אין באחד מהם לאכיל או את הפרה או את הגמל, אבל שניהם ביחד, אם הם היו אותו סוג, הייתי יכולה להכיל או את הגמל או את הפרה, הרי אני לא חייבת כי הם דברים נפרדים, ולכן אנשים לא שמים את כל הדברים ביחד ואוכלים אותם, כאילו לא הבהמות ולא הבני אדם, ולכן לא מצטרפים. הגמרא מתחילה, מהי עצה? אמר רבי יהודה, תבן של מיני קטנית, כי התבן של הפרה זה תבן של תפועה, התבן, העצה זה תבן של קטניות אחרות. כי את הרבדים ימר, המוציא תבן כמלוא פי פרה לגמל. עכשיו, השיעור של עצה זה שיעור יותר גדול מהשיעור של כן, כמלוא פי גמל, הוא אוכל יותר מהפרה. אז זה דבר אחד שצריך לדעת. ומי שמוציא תבן כמלוא פי פרה, אבל מוציא את זה לגמל. הגמל בדרך כלל אוכל יותר מהפרה, ולכן השיעור לא תואם את הגמל, אבל כן מספיק לפרה. השאלה עם הכוונה, למה הוצאתי את זה רלוונטי? אז אם אני מוציאה את זה, וזה לא שיעור מספקת בשביל הגמל, האם אני חייבת? אז רבי יוחנן אמר חייב, רבי שמעון בן לקיש אמר פטור. אוקיי? יש מחלוקת ביניהם. אם אני חייבת, כי זה שיעור מינימלי, כן, לפרה, מצד שני, אני מתכוונת להביא את זה לגמל, אם הכוונה, למה הוצאתי, זה נכנס לתמונה. שוב, כל השאלה, כמה כוונות שלי חשובות לעניין שבת. רבי יוחנן אמר, באורתה אמר רבי יוחנן האחי, לצפרה הדרבה. רבי יוחנן בסופו של דבר שינה את גישתו, כאילו בבוקר הוא אמר ככה, בלילה הוא אמר ככה, בבוקר הוא אמר, הוא שינה את דעתו, והסכים עם ריש לקיש שבאמת הוא פתור. אמר רב יוסף, שפיר עבד דהדה, דהה לא חזי לגמל, הוא אמר, מאוד טוב שהוא חזר בו, כי באמת זה לא ראוי לגמל, אז למה שהוא יהיה חייב? אם הוא רוצה משהו, ולא, כן? זה לא שיעור מספיק בשבילה. אמר לה, הבאי חולק ואומר, עד רבה, כדמעיקר המסתבר. לא, הרבה יותר הגיוני מה שהוא אמר מקודם, שהוא חייב, למה? דהה חזי לפרה. כאילו בעצם הבאי אומר, מה זה משנה אם התכוונתי להוציא את זה למטרה מסוימת? הרי הוצאתי זה, את זה, ויש בזה שיעור שמחייב.
בעצם הוא חולק על כל המהלך הזה וחושב כפי מה שרבי יוחנן אמר בהתחלה, שבעצם זה ראוי לפרה, ואם זה ראוי לפרה, הרי זה שיעור, אוקיי? כמו שאנחנו הולכים לפי רוב בני אדם, אנחנו הולכים כפי שיעור בסיסי, וזה ראוי לפרה, לא משנה למה הוצאתי את זה. כאילו, אנחנו לא מתחילים להתחשב במה מטרת ההוצאה, עד כאן, כאילו, זה כוונה, ככה דמיין הכוונה, על הסוף לא רלוונטי. ממשיכים. אלא כי את הרבין אמר, כי כאן יש גרסה אחרת של המחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש, כשרבין הגיע, כן, שוב, אנחנו מדברים על הנחותי, אלו שהיו, קודם התחלנו עם הרבדימי, הוא מביא תורת ארץ ישראל לכאן, שוב, רבי יוחנן וריש לקיש היו בארץ ישראל, עכשיו יש רבין. רבין גם מגיע מארץ ישראל, ואומר לנו ככה, המוציא תבן כמלוא פי פרה לגמר, תכולם לא פליגי דחייה, כולם מסכימים שהוא חייב במקרה הזה, כי זה השיעור. לא מתחילים לדקדק, למה הוצאת את השיעור הזה לצורך, מה? לא משנה. כי פליגי, מה המחלוקת במקרה ההפוך? ומוציא עצה כמלוא פי פרה לפרה. הוא מוציא אוכל שלא רואה לפרה, והוא מוציא את זה שוב, העצה, בוא נגיד, בוא ניתן מספרים, אוקיי? צריך להוציא 100, אוקיי? 100, לא משנה איזה כמות, אני סתם ממציאה מספרים כדי לעזור. הוא מחייב אם הוא מוציא 100 עצה לגמל. עכשיו, הפרה אוכלת 80 תבן. אז הוא מוציא 80 עצה, סליחה, הוא מוציא, מנה שאני אדייק, כמלוא פי פרה, כן, הוא מוציא תבן, אוקיי? הוא לוקח את התבן, שבדרך כלל חייב ב-80. הוא מוציא את התבן כמלוא פי פרה, בשביל הגמל. אוקיי? הוא מוציא 80, שזה שיעור שמחייב, אוקיי? אבל הוא מוציא את זה, סליחה, אני הסתכלתי במקבל הנכון, מוציא עצה שבדרך כלל חייבים ב-100, כמלוא פי פרה בכמות של 80, okay, שוב, עצה רק חייבים אם זה 100, והוא הוציא עצה ב-80 לפרה, ופרה אוכלת רק 80, אבל פרה, מה הבעיה? פרה לא, כאילו זה שיעור מתאים לפרה, אבל שיעור של תבן שמתאים לפרה, לא שיעור של עצה. והפרה לא בדיוק אוכלת תבן, עצה. העצה קשה לאכילה בשביל הפרה. Okay, זה מה שנראה בהמשך, נקרא לזה אכילה על ידי ידך. זה לא קל בשבילו לאכול את זה. אז אומרים ככה, אם אני מוציאה 80 עצה בשביל פרה, ששוב, 80 לפרה זה מספיק, אבל לא בדיוק, לא בדיוק טוב לו לאכול עצה. באיפכא איתמר, ובדיוק השיטות הפוכות ממה שאמרנו במחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש. מקודם, רבי יוחנן אמר פטור, וריש לקיש אמר חייב. עכשיו למה? רבי יוחנן אמר פטור, כי אכילה היא די אחת, לא שמע אכילה. קשה לפרה לאכול את האוכל הזה. ואם כן, אם קשה לו, הרי זה לא נחשב אכילה בשביל בהמות. וריש לקיש אמר חייב, כי אכילה היא די אחת, שמע אכילה. אפילו שזה קשה לו לאכול, הרי הוא יכול בסופו של דבר לאכול את זה, וזה כמות שמספיק בשבילו, ואם כן, הרי חייבים, אוקיי? בהוצאת השיעור הזאת. הריטב"א אומר משהו מעניין כאן, ושוב, לא בדיוק דיברנו על זה, מה הקשר בין המשנה הזה למשנה הזאת, למשנה הקודמת? כי המשנה הקודמת דיברה, אם אני מצניע את השיעור הזה, הרי חייבים. אם אני לא מצניע, הרי אני לא חייב. אז הריטב"א אומר כאן שכשאנחנו מדברים על עצה כמלוא פי פרה, כן, לפרה ולא לגמל, מדובר במקרה שלא הצניתי את זה לפרה. ברגע שהצניתי כמות כזאת בשביל הפרה, הרי לפי המשנה הקודמת אני כבר חייבת. אוקיי, ולכן הוא מנסה להגיד, זה בתנאי שאני לא הצניתי. אם כבר הצניתי, אז ברור שאני חייבת. המחלוקת רק אם לא הצניתי. אמיר כמלוא פי תלה. והתניה כגורגרת, במקום אחר כתוב אמיר כגורגרת, אז אומרים, אידי מידי חד שיעור ההוא. כן, הם פשוט, השיעור שמלא פי התלה זה גרוגרת. הם פשוט אמרו את זה בסגנון כזאת במקום הזה, ובסגנון אחר בברייתא. עלי שום ועלי בצלים, לחים כגורגרת, גבשים כמלוא פי הגדי, דווקא מצטטים את זה כאן, אבל זה לא המשפט שמעניין אותם עכשיו. המשפט הבא זה המשפט שמעניין אותם, ואין מצטרפים זה עם זה מפני שלושבו בשיעוריהם. הם לא מצטרפים זה עם זה, כן,
תבן ועצה וזה, אם יש לי קצת מזה, קצת מזה, וזה מגיע לשיעור, לא מצטרפים. אמר רבי יוסי ורבי חנינה, אין מצטרפים לחמור שבהם, אבל מצטרפים לקל שבהם. זה תלוי איך. אם יש לי, אוקיי, עכשיו נצטרך להגיד מה זה חמור, מה זה קל. משהו שצריך שיעור גדול יותר, זה קל. לדוגמה, העצה. העצה צריך כמלוא פי גמל, זאת אומרת שצריכים הרבה יותר, זאת אומרת שהדין קל יותר, כי עד שאני אגיע ל-100, כמו שהסברנו, כן, סתם נתתי 100, עד שמגיעים ל-100 לא חייבים. התבן לעומת זאת חייבים ב-80. אז ככה, הוא אומר ככה, אם כן, הם לא מצטרפים כדי להגיע לפי פרה, אבל אם יש לי 50 של תבן ו-50 של היצה, הרי הם מצטרפים לשיעור של היצה, כי היצה דינו קל יותר, ובעצם אנחנו אומרים שהם כן מצטרפים. אבל כדי להגיע ל-80 של הפרה, לדין החמור יותר, אי אפשר לצרף עצה. בכל דשב ובשיעוריהן, מי מצטרפים? מה? אם הם לא שווים, אז איך אפשר להגיד שהם מצטרפים? כאילו, איך אפשר לצרף אותם כדי להגיע לדין הקל יותר, כן? לא הגיוני. והתנן, הבגד, שלושה על שלושה, והשק, 4x4, והאור, 5x5, והמפץ, 6x6, כן, מדברים על טפחים, אוקיי? כן, כאן אצבעות, סליחה, אנחנו מדברים על טפחים או אצבעות, כן, הבגד, 3x3 אצבעות נראה לי, כן, שלושה טפחים או שלושה טפחים, אוקיי? הבגד. השיעור המינימלי, כן, כי דיברנו על שיש גם 3x3 אצבעות לעני, אבל כאן מדברים על הרגיל. 3x3 טפחים, והשק 4x4, האור 5x5, ומפת זה מחצלת, 6x6. אוקיי? זה השיעור של הטפחים, כן? כמה בגד ראוי לקבל טומאה. למדנו על ה3x3 מקודם, כאן מדברים על חומרים אחרים, שק, אור, מפת, מחצלת, אוקיי? כי הרעיון כאן, מפת, לא משתמשים בו עד שיש 6x6. אוקיי? זה דין יותר קל מכל השאר. כן? האור כבר משתמשים, אפילו אם זה 5x5. כן? השק משתמשים בו, אפילו אם זה 4x4. והבגד, אפילו 3x3. כן? דיברנו, זה ראוי לכל מיני דברים. פיסה קטנה. ותנה עלה. יש ברייתא, אז לכל דבר יש שיעור אחר, והבגד מחמירים, ומכיוון שני המפץ מקילים, והכל כן באמצע כאן. ותנה עלה, יש ברייתא, הבגד והשק, השק והאור, האור והמפץ, מצטרפים זה עם זה, אוקיי? הבגד והשק, השק והאור, כן, כל דבר יכול להצטרף עם מה שמעל. ואמר רבי שמעון, מה טעם? מפני שראויים לטמא מושב, אוקיי? אפשר לצרף בגד עם אור, שוב, כדי להגיע לשיטה הקלה יותר, כן? אז הבגד מצטרף עם האור ל4, כן? האור לא מצטרף עם הבגד, אבל הבגד מצטרף עם האור. האור מצטרף, אז שוב, בדיוק באותו כיוון. אז זה נראה בסדר, אבל כתוב, הסיבה היא משום שראויים לטמא מושב. טעמא דראויים, אוקיי, אז מה לומדים? מה זה אומר? כי לפעמים כשיושבים על משהו, הרי שמים כמה דברים ביחד, כמה חומרים ביחד, כדי לשבת עליהם. Okay? בדרך כלל לא יוצרים בגד ככה, אבל כן, למושב כן משתמשים בכמה דברים ביחד. מה לומדים מכאן? טעמא דראויים לטמא מושב. זה רק בגלל שאפשר להשתמש בדברים האלו ביחד, ולכן הם מצטרפים לפי החמור, אם הולכים לפי הקל שבהם. אבל אין ראוי לטמא מושב, לא, אבל כאן הדברים האלה לא מצטרפים, לא נותנים לבהמה תבן ועצה, או כן, כל השאר, לא מצטרפים אותם בדרך כלל. אז אמר רבא, החנמי חזי לדוגמה, כשיש בעל מוכר, יש לנו מישהו עם חנות, והוא מוכר מאכלי בהמה, אז לפעמים הוא רוצה לשים דגם לכולם, מה אני מוכר, אז הוא קושר כל מיני דברים ביחד, קודם כל ראיתי שכדי שזה לא יעוף ברוח, אוקיי? רש"י אומר, כל קר באחד הרוח מפזרתו, בגלל שהם כל כך קטנים, הרוח יכול לפזר ולכן הוא מקשר אותם זה לזה, ולכן כן מצרף אותם לאיזושהי מטרה,
ולכן הם כן יכולים להצטרף לשיעור. המשנה הבאה, ובכך נסיים את הפרק, המוציא אוכלים כגרוגרת, חייב. כשמדובר עכשיו על מאכלי אדם, כגרוגרת זה השיעור, למדנו את זה בעבר, עכשיו רואים במשנה, זה השיעור של תהנה. ומצטרפים זה עם זה, אפשר לצרף כל מיני מאכלים ביחד, למה? לפני ששבו בשיעוריהן. כן, כי כולם אותו שיעור, ולכן, כן, מה שאין כן, הבהמה, הרי לכל אחד יש שיעור אחר, ולכן אי אפשר לצרף את השיעורים, אבל לבני אדם, השיעורים הם כולם אותו דבר, ולכן אפשר לצרף. חוץ מקליפתן וגריניהן ועוקציהן וסובן ומרסינן. אוקיי, הסובין והמרסינן זה החלקים שאנחנו מוציאים בבורר, כן, בדש מוציאים את הסובין, ובכתישה מוציאים את המורסין. זה הדברים שבחיטה מלאה אנחנו כן משאירים את החלק מהחלקים האלו, אבל כן, בימיהם זה רק העניים היו עושים כך, כן, זה מעניין, אצלנו דווקא יותר יקר כשזה בפנים, כן, אז זה היה בדיוק ההפך. אז בעצם אומרים, חוץ מהחלקים שאינם, שאנשים לא אוכלים. רבי יהודה אומר, חוץ מקליפי העדשים שמתבשלות עמהן, יש יוצא מן הכלל, הקליפים של העדשים שכן מבשלים אותם יחד עם העדשים, הרי הם כן חלק מהשיעור, אוקיי? כי הם כן אוכלים אותם. הגמרא מתחילה מסובין ומורסינן לא מצטרפים, והתנן חמשת רבעים קמח ועוד חייבים בחלה. ברגע שיש חמש על ארבע, כאילו אחד ורבע קמח, ועוד, כאילו קצת יותר מזה, כבר חייבים בחלה. הן וסובן ומרסינן, כשמגיעים לשיעור מה, כמה עיסה חייבת בחלה, אנחנו כן משאירים ביחד, מחשיבים את הסובין והמורסינן. אז אמר הבאי, זה בגלל שכן אני אוכל פתאום בעיסה בלוסה. דווקא אני אוכל את האוכל שלו, את הפת שלו עם החלקים האלו, כמו שהסברתי, ולכן כשאנחנו מדברים על שיעור חלה, כן מחשיבים אותם. אבל בדרך כלל אנשים לא אוכלים את החלקים האלו, ולכן כשמוצאים אוכלים, לא מחשיבים אותם. רבי, כאילו, אנחנו אוכלים לפי האדם הבינוני. אם תסתכלו ברש"י, רש"י אומר, לעניין שבת, מידי דחשי בעינן. מסתמא יודהן אליו אוכל נראו. זה בגלל שבעניין שבת, אנחנו צריכים משהו חשוב, כן? הכל תלוי במחשבה, ומשהו חשוב לאדם הבינוני. וכאן האדם הבינוני לא בדיוק משתמש בזה. בחלה זה עניין אחר, ולכן מחשיבים. רש"י אומר, זה הלכך לחם הארץ קרינה. אוקיי, ממשיכים. רבי יהודה אומר, חוץ לקליפי עדשים המתבשלות עמהן, עדשים אין פולין לא, אבל לא הפול, והתניה, כן, זה משמע, רק עדשים, כך הוא אמר, אבל התניה, רבי יהודה אומר, חוץ מקליפי פולין ועדשים, במקור אחר הוא דווקא מכניס גם את הפול. אז מה נגיד? לוקשיה הבחדתי הבעתיקה. יש חדשים ויש ישנים. עתיקה, מי טיימה לא, כאילו מה שדיברו במשנה, וזה העתיקים, דווקא אם הם טריים, אז כן מבשלים אותם עם הקליפה, אבל אם הם יבשים, אז כבר לא. אז אמר רבי אבא, מפני שנראים כזבובים בקערה, אם הם ישנים, הרי הם משחירים, ואם מבשלים אותם עם השחור הזה, הרי אנשים יחשבו שזה זבובים ולא ירצו לאכול. אוקיי, זה מזכיר לי, ארטיצ'וקים, הייתי שמה פלפל שחור, ופעם בעלי אכל ארטיצ'וקים, והיו שם, הוא מצא שם איזשהו יתושים כאלה, ולכן כששמתי את הגרגירי פלפל שחור, הוא חשב שהם יתושים, והוא לא רצה לאכול בכלל. אז הפסקתי לשים את זה בתוך הארטיצ'וקים, כדי שהוא לא יחשוב שיש זבובים בתוכו. אז בעצם זה מה שכתוב כאן, כאילו לא בדיוק זבובים, אבל משהו אחר, אבל זה הכוונה כאן, אנשים לא ירצו לאכול, ולכן אנשים לא מבשלים אותם עם הקליפה. וכך הם פותחים את הבעיה, הסתירה בין הברייתא לבין המשנה, והדרן הלך כלל גדול. עכשיו מתחילים פרק שמיני. Okay, זה בעצם המשך של הפרק שלנו, אין לי תשובה בדיוק למה חלקו את הפרקים כאן, ככה, אבל בעצם אנחנו עוסקים בהמשך עניין הוצאה, ואנחנו מדברים עכשיו על שיעורים של משקים. אוקיי? רציתי להזכיר כמה דברים לפני שנמשיך, שמצאתי במשנת ארץ ישראל. הוא מזכיר, קודם כל הוא אומר ש, וזה כבר שמתם לב, שהרבה פרקים במסכת שבת דנים דווקא בהוצאה מרשות לרשות. כן, היינו חושבים שהיינו עוסקים לרוב בקוש
38 המלאכות, כאילו השאר, חוץ מהוצאה. ודווקא הוצאה זה תופס מקום גדול במסכת, והוא דווקא משווה את זה לעירובין. עירובין, שנאמר בהמשך, הכל זה תיקון, כאילו, איך אני כן יכול להוציא לרשות? כאילו, בעיקרון, כמה דברים על כל דברים שאי אפשר להוציא. בעירובין, זה נותן לכל הפתרונות, איך אני כן יכול להוציא. אז מצד אחד הוא אומר, יש בעצם גישות שונות בין המסכתות. בשבת זה כאילו, הוא לא אומר שיש גישות סותרות, אבל בעצם הגישה כאן, אסור להוציא את זה, אסור להוציא את זה, יש הרבה דברים שאסור להוציא, ומסכת עירובין מתקנים איך אני בעצם אוכל להוציא. אולי הם קשורים יחד דווקא, שבגלל שיש כל מיני אסור, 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 אז ניסו למצוא פתרון, ויש אנשים יוכלו להוציא. הוא דווקא מדבר על כך שאופי החיים שלהם בתקופת המשנה הייתה, שכן, הם גרו בעיירות כאלה, והבתים היו קטנים, ובשבת דווקא היה להם זמן לצאת החוצה, ורצו לצאת החוצה, כן, ולהוציא דברים, לראות חברים, ללכת לבית הכנסת, אם כן, עניין הוצאה תפס מקום חשוב. Okay, זה דבר אחד, ו... עכשיו, טוב, נחזור לדברים שהוא אמר בהמשך. המוציא יין, אז מתחיל, אז הג'ון הלך כלל גדול, סיימנו את המסכת, את הפרק השביעי, כל הכבוד, עכשיו אנחנו ממשיכים לשמיני. המוציא יין כדי מזיגת הכוס. Okay, כמה יין? היין, שוב, הם השתמשו בתרכיז, אז כמה יין שצריך, נראה בגמרא כמה זה, כדי למלא כוס מלא, אם מוסיפים מים. אז בעצם רק התרכיז, בשיעור מאוד קטן, כי עד שנגיע לכוס מלא, אם היינו שמים את הכמויות של מים, נראה בדיוק איזה כמויות בהמשך. חלב כדי גמיעה, אוקיי, כמה שבן אדם שותה בגמיעה, דבש כדי ליתן על הקטית, אוקיי, רש"י אומר שהקטית, הוא נותן שני פירושים, אוקיי, וזה מופיע במקום אחר, שבגבי הסוסים והגמלים מתחת המסעות, אוקיי, דווקא היו שמים כשיש מכה פציעה בבהמות, וזה מוזר קצת, כי כל שאר הדברים כאן הם לבני אדם, ופתאום יש משהו של בהמות. רש"י אומר בעצמו, זה הפירוש שלו, וזה מופיע בבבא מציעא, אבל רבותיי פירשו, עכשיו הוא מפרש מהרבנים, קטית מכה שעל גבי היד, שעל גבי הרגל. כאילו מדובר דווקא באדם ולא בבהמה, ושימו לב, יש חלק שקשורים לשתייה, וחלק שקשורים לרפואה. שמן כדי לסוך עבר קטן, מים, אוקיי, ולא כן, לא לצורך אכילה, אלא כדי לסוך על עבר קטן בגוף. מים כדי לשוף בהם את הקילור, היינו חושבים מים לשתות, כאן הם אומרים כמה צריך לשים על רטייה, כאילו הקילור זה היה משהו שהיו שמים בעין, והיו שמים, סליחה, לא רטייה, היו שמים את זה בעין, זה סוג של משהו, חומר שהיו שמים בעין, והיו שמים על זה קצת מים מקודם. אז השיעור מים, כל הדברים האלו הם דווקא שיעורים פחותים ממה שבן אדם היה מוציא כדי לאכול אותם. הוא שר כל המשקים ברביעית, אוקיי? חוץ, הסטנדרט זה רביעית, אבל הדברים האלו בגלל שלפעמים משתמשים מהם לדברים אחרים, אז בשיעור הקטן הזה גם חייבים. וכל השופכים ברביעית, זה מים שלא רוצים, משהו שכן, לא, אין לזה מים שרוחים, רש"י אומר, ובגמרא יפרש למה זה ראוי, אם זה מים שרוחים. אז זה גם ברביעית. רבי שמעון אומר, כולם ברביעית, ולא נאמרו כל השיעורים הללו, אלא למצניעיהם. הוא שוב חולק על התנא קמא, ומה הוא אומר? אם אני אישית מצניעה את השיעור הזה, לצורך הזאת ספציפית, אז אני אהיה חייבת, וכאן הוא בא לחלוק על תנא קמא מהמשנה שראינו בעבר, לפי תנא קמא במשנה בסוף הפרק הקודם, רק אם אני מצניעה, אז אני חייבת. קם ברבי שמעון להגיד, אם אני מצניעה שמן או מים או משהו כזה, זה חייב שיעור מינימלי. אם אני מצניעה טיפה, כמה טיפות, לא הרבה, זה לא נחשב. רק אם יש בזה, זה צריך שיעור מינימלי, עכשיו לא שיעור שאוכלים, שותים, אבל כן שיעור שנדרש למשהו. אוקיי? זה לא מספיק כדי אז הוא חולק על עוד דבר לגבי השיעור למצניע. אוקיי, הגמרא מתחילה, תנא כדי מזיגת כוס יפה, ומהי כוס יפה? כוס של ברכה. אוקיי, בברייתא כתוב, זה כדי למזוג כוס יפה, לא סתם כוס, לא כל כוס, אלא כוס יפה. מה זה כוס יפה? הם מסבירים, כוס של ברכה. אמר רב נחמן אמר רבוע, כוס של ברכה, עכשיו נסביר כמה זה, כן, זה כוס כדי לקדש עליו או משהו כזה, צריך שיהיה בו רוב על רביעית. כדי שימזגו ויעמוד על רביעית.
אוקיי? ונסיים כאן היום, אחר נמשיך עם זה, שבעצם הכושר ברכה היו שמים רבע, כאילו, או שיעור, שיעור כמות מסוימת, שזה רבע של רביעית של יין, ושלושה חלקי, כן, כדי להגיע לרביעית, שלושה חלקי מים. אוקיי, מחר נשאל האם זה באמת השיעור, ומה יש בקורות אחרים. שני חלקים של מים לחלק אחד של יין, ולא שלושה, ונדבר על זה מחר.